כך הסתיימה שיחת הטלפון שלנו עם ראש עיריית ביתר עילית, כשניסינו לשאול אותו כמה שאלות. ולכן אנחנו כאן היום בשביל לשנות. למאיר רובינשטיין משפחה ברוכת ילדים, לכן הוא נזקק לרכב גדול. To families who need the maximum in passenger and cargo capability. הוא בחר בטויוטה סיינה שאותה הוא הזמין ביבוא אישי מחול דרך חברת אסף ליס. במועד ההזמנה, שנת 2013, תקרת הסכום לרכישת רכב עבור ראשי ערים עם משפחות גדולות 170 אלף שקלים, אלא שבמסמך ביקורת פנימי שהגיע לכאן חדשות, עולה שתושבי ביתר עילית שילמו על הרכב 344 אלף שקלים במסגרת עסקת ליסינג תפעולי. בכל חודש שילמה העירייה יותר מ-9,500 שקלים. על פי הדוח, העסקה יקרה ב-100 אלף שקלים יותר מרכישת רכב בבעלות העיר, והרכב חזר בסוף התקופה לחברת ההשכרה. וכל זה ממש לא סוף הסיפור. שלום, נחמן. בשנת 2013 עשית תאונה עם האוטו של אבא שלך, הוא הרשה לך לנהוג עליו? היה לך רשות לנהוג עליו? נחמן רובינשטיין הוא בנו של ראש העיר. בשנת 2013 הוא עשה תאונה ברכבו של אביו, אף שעל פי ההסכם אסור היה לו לנהוג בו מפאת גילו הצעיר. בסוף 2016 תבע חברת הליסינג מהעירייה כ-200 אלף שקלים על הפרת הסכם וגרימת נזק לרכב, מתוכם כ-70 אלף שקלים על התאונה שעשה בנו של ראש העיר. הייתה את התאונה הזאת של בן ראש העיר, ורציתי לדעת איך זה נסגר. אני לא מגיב את דברים כאלה. זה דברים שהם... דברים שלא קשורים לאף אחד בזמן בינינו. למה בינינו? אבל זה כספי ציבור בסוף. בסופו של יום הכל נסגר בין עורכי הדין, ואין לי סוג מעניין לזה. איך תפך לראש העיר עלות רכב ל-600,000 שקל? איך זה קורה? יש לך יש את הטלפון שלו, אני לא מדבר על הטלפון שלי. בטח לא עם מי שאנחנו מכירים. נגיר אותם איזשהו מקום? עוד לפני שנידון התביעה בבית המשפט, מיהרו הצדדים לחתום על הסכם פשרת תמועה, ולפיו תשלם עיריית ביתר עילית גם על נזקי הבן. מי שחתום על הסכם הפשרה הוא לא אחר מראש העירייה, שלקח מן הקופה הציבורית 140 אלף שקלים, בין היתר גם על תאונה שביצע בנו שלו. הלו. שלום, אדוני ראש העיר. מי זה? שלום, רציתי לדעת מדוע שילמה העירייה לתאונה שעשה הבן שלך. יש לנו דובר, מוישה גלסנר. כן, אבל מדוע העירייה צריכה לשלם את זה? וכל מה שהזכרנו הם רק עיקרי ההוצאות התמוהות על הרכב של ראש העיר רובינשטיין. בחרטסת ההוצאות של העירייה אפשר למצוא בין היתר, שימו לב, גם נזקי שלג, לא פחות, וגם תאונות, טיפולי פחחות חופים, דוחות ועודף קילומטרים. על פי דוח המבקרת, רק בראשית 2014 שולמו 67,000 שקלים תחת הכותרת הוצאות חריגות, וכך האמיר מחיר רכבו של ראש העירייה, אחת העניות בישראל, והגיע ליותר מ-600,000 שקלים על חשבון משלם המיסים. מעיריית ביתר עילית נמסר בתגובה, מדובר במחזור מגמתי ותמוע של טענות ישנות, כל הנעל כבר פורסם לפני שנים בעיתונות וניתנו כל התשובות המדויקות, לשלל הטענות בכתבה אין בסיס, חלקן מופרכות לחלוטין, ההליך כולו בוצע בליווי ובאישור משפטי צמוד, תשובות העירייה נבדקו ואושרו בידי הגורמים הרלוונטיים. ממשרד הפנים נמסר, הנושא נמצא בטיפול של האגף לביקורת ברשויות המקומיות במשרד הפנים מול הרשות המקומית.